למה מדליקים חנוכיה מתחת לעשרה טפחים? עד עשרה טפחים. כדי שנדע שהאור מגיע מהחושך. מה זה בנו חושך לגרש? בידינו מה? מה זה אור ואש? איך מגרשים את החושך? מי זה אור ומה זה אור ואש? אומרים רבותינו, בנו חושך לגרש. עכשיו אתה בחשיכה? עכשיו את בחשיכה? עכשיו לא הולך לך? עכשיו תקוע לך? עכשיו לא זז לך? עכשיו קשה לך? עכשיו רע לך? עכשיו עצוב לך? קשה? את לא מרגישה טוב? לא הולך לי? לא זז לי? תקוע לי? שבור לי? נשברתי? בא לי למות? זה חושך! איך מגרשים חושך? באנו חושך לגרש בידינו אור ואש! מה זה אור? תדליק את האייפון? זהו, נגמר החושך? לא! תדליק עכשיו, תדליק סיגריה, זהו, שרפת את הקושי? לא! באנו חושך לגרש, איך מגרשים את החושך? אור ואש! אומר רבי נחמן, אור, אורה היא תורה. והש הוא הש, אה? האש שלי תוקד? מה זה אש? השתוקקות לקדוש ברוך הוא. אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני מבקש אותך. אבא, קבל אותי אליך. אבא, זכה אותי להתקרב אליך. אבא, יש עכשיו מצווה, אני קופץ עליה. יש עבירה? אוי ובו, אני שורף אותה. ככה מגרשים חושך. באנו חושך לגרש, בידינו תורה, ויש ריתך למצוות. יש עכשיו מצווה, בוא נעשה אותה. יש חסד, בוא נעשה אותה. ככה מגרשים. ככה מגרשים, אלישע. ככה מגרשים חושך. קשה לך? לך לתורה. חשוך לך? תדליק את האש שבתוכך לקדוש ברוך הוא ולתורה. תתגרש לחושך. גם את חשיכת מצרים, גם את חשיכת יוון, מגרשים על ידי אור ואש. בדור של כזה צניחה חופשית, בדור של כזה תחתית, בדור של כזה שפלות, שפל הדור האחרון. אנחנו בשפל שבשפל לצערי, אבל דווקא בשפל הזה החנוכה הזה הכי מתאים לכולנו. שבחנוכה הזה, בשפל הזה, אנחנו נדליק את האור האמיתי, אור מדליקים אותו עם אש. את התורה מדליקים עם הרצון לקיים אותה. בשביל לקיים תורה צריך לרצות לקיים אותה. אתם רוצים להידלק להיות דלוקים באמת? אבל לא דלוקים בתומה, אלא דלוקים בקודש. רוצים להיות אלה שמגרשים את החושך? תדליקו את עצמכם עם אהבת השם. אש לקדוש ברוך הוא. ואור. אורה. ואין אורה אלא תורה. אחרי השיעור הזה אני רוצה שתדעו שאנחנו בתקופה של למטה. אבל דווקא בתקופה הזאת חנוכה זה הזמן הכי מתאים לעלות למעלה. דווקא שהחנוכיה למטה על הרצפה נמוכה. בואו נדליק את האור שלה. בואו נשמח מהאור שלה. כי אנחנו עם יהודי. אנחנו עם קדוש. אנחנו עם ש... עולים למעלה רק אחרי שאנחנו למטה.